אביב, מה אתה אומר? תשמע, אני הייתי בהופעה שלהם ולא נהניתי כמו שנהניתי עכשיו. תמר עמר, יחד עם אביב גפן, נותנים בראש. טוב, בואו נדבר רגע על בחירת השירים. מוש, הרבה שירים של תמר מבוצעים פה באנגלית. זה מהלך נכון? אני אישית אין לי בעיה עם זה, אני מאוד מאוד אוהב תמר, בלי קשר אם נשארה בעברית או באנגלית. אני חושב שהביצוע טיפה פחות טוב, אבל אני עדיין לגמרי אוהב אותך. אוקיי, תודה. שמע, אני לא אגיד לך, אביב, בחירת שירים מיינסטרימית או לא, זה אולי זה נתון לוויכוח, אבל כאילו שיר כזה עכשיו עם תמר? כן, עלה לבחור מתוך עשרות שירים, והיא באופן מאוד מאוד אמיץ ומקורי בחרה בשיר הזה, ואם יש אדם שיכול לשיר את השירים האלה של MGMT, זו תמר ב-The Voice, ולא אחת אחרת. וגם צריך לחשוב שגם יש פה העניין של הצבעות וכאלה, ואולי מוש מצא להרוס או משהו. אבל לא, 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 לא נראה לי, אני מאוד מכבד את דעתו, בעיניי זה, תמר, זה מאוד מופלאה, וזה צעד היום נורא עמית שלה, ישר את זה פגז, וכל הכבוד לה. תודה. שרית, מה חשב? תשמע, יש איזה משהו בתמר שגורם לאביב, שמאפשר לאביב, יותר נכון, לעוף איתה ולעשות איתה דברים, את מה שהוא רוצה לעשות איתה. אני מאוד מאוד אהבתי את זה, זה היה מרענן אחר כזה, אני באמת מודה שלא הכרתי את השיר הזה. ואהבתי את זה, כן, תודה, אהבתי. תודה לך, שרית. אז בוא נגיד, זה לא שיר הסלפי, אבל זה שיר שכן מייצג את הנוער באיזשהו מקום. שלום לכם, גולשי דה וויס היקרים. אם אתם רוצים לצפות בקטעים נוספים, לחצו כאן למטה וירשמו לערוץ שלנו.